שבת שלום לכולם. הגענו לעוד משפחה שמחה שהתחדשה בטאבון של קלמנטינו, של קלמנטי פורני, וכמובן לקחו את העגלה שלנו. העגלה עם שתי המדפים, עם הגוון הפטין המושחר. כמובן שקיבלו תוספת של מתקן מאחז לכלים, וכמובן שבצד השני, כמו שאתם רואים, יש מוטיבה ותלייה, ועגלים איכותיים עם נעילה. כמו כן, בכל טאבון שאנחנו עושים, אנחנו דואגים שאפשר יהיה לתלות את המגירה. ופה גם קיבלתי הזמנה מיוחדת לייצר את המגירת פחמים שלנו, שהיא כמובן תשב בפנים, היא תדאג לתת לכם ארומה טובה של עץ. כמובן גם הוזמן כיסוי תואם לטאבון. אתם רואים, הטאבון יושב במרפסת שרואים ממנה את הים בחדרה, בשכונת עין הים. שיהיה לכולם שבת שלום ותודה רבה.